מרגיש היי, רק ככה אני חי, בהיי. כי גלעד עדיין חי, בחיי. אני חייב, אתה חייב, להילחם על חייו. הכל תלוי בך, על הצוואר שלך, של כולנו. ככה, קרוב ללב של כולנו, הוא תלוי בנו, במילה שלנו. אז אל תצחקו ואל תשחקו ואל תדברו ואל תסתכלו ואל תשירו ואל תחייכו או תענחו, תחבקו או תרדמו עד שהוא לא יחזור אלינו. חי, על הצוואר של כולנו, חי. ככה לא תשכחו ותתפללו ותבקשו, תדברו עם חי העולמים. כי על מה כבר מדברים שם בכל השיחות והפגישות והעסקאות והמשא ומתן והמבצעים והתקיפות? הגיע תורנו לדבר, לזעוק, לבכות לשמיים, ודי עם האי והגיא והשי והווי. עכשיו יש רק חי, החי היקרים, ועל ייאוש גלעד עדיין חי, ברוך השם, אני מחכה לו, ככה אני חי, חי. גלעד, אתה רואה אותי עכשיו, אני יודע, כי אתה חי. מה יותר יהודי מלתלות חי על הצוואר? כולנו שלך, אבל גם אנחנו שבויים, ואתה שבית את ליבנו, ועל הלב של כולנו חי. I